ועכשיו לקצת אור של חנוכה, דיירי בית גיל הזהב בתל אביב החליטו להכין מארזי שי חגיגיים לחיילים בודדים כדי לשמח אותם בחנוכה. הפרויקט התבצע בשיתוף עמותת בית אלמוג שילוני, אותה הקים יוסי שילוני אחרי שבנו החייל אלמוג נרצח בפיגוע בתל אביב. שלום ליוסי שילוני, מייסד עמותת בית אלמוג שילוני, ולדפנה בר דוד, מנכ"לית בית גיל הזהב בתל אביב. שלום, שלום. יוסי, אולי נתחיל איתך, ספר לנו על עמותת בית אלמוג שילוני ועל הפעילות שלה. כן, למעשה בית אלמוג שילוני הוקם לפני כשלוש שנים, פחות או יותר, בעקבות רציחתו של אלמוג, הבן שלי, שהיה מפקד ביחידה שהיו בה לא מעט חיילים בודדים. אלמוג נהג להביא את החיילים אלינו הביתה, ולאחר מותו למעשה הבנו שאין מי שימשיך את המיזם הנפלא שהוא בחר לעשות. שינסנו מותניים, אספנו את כל הכוחות שרק אפשר, עם המון המון חברים טובים, והקמנו תוך חמישה חודשים מהשבעה למעשה את בית אלמוג שילוני, בית חם לחיילים בודדים במודיעין, מכבים רעות, עיר מגורב של אלמוג. כשבבית ישנם ארבעה חיילים בודדים, שלכל חייל מוצמדת משפחה מלווה, שמלווה ומסייעת ותומכת בכל מה שהחייל צריך. המון המון פעילויות, המון המון מערך שכל העיר מודיעין שותפה לו. בית חם, על כל המשתמע מכך. חיילים שגרים בבית שלוש שנים, לאחר שחרורם הבית תומך, מסייע, שומר על קשר, בודק שאכן הנחיתה באזרחות היא איכותית וטובה. כן. ישר כוח, איך באמת נוצר הקשר בין הקשישים לחיילים? ספרו לי על הפרויקט. אני אספר, אנחנו בבית גיל הזהב נוהגים במהלך השנים תמיד תמיד לחבר את הדיירים שלנו לקהילה. אנחנו מאמינים בלתת ולקבל. ולכן חיפשנו גם השנה פרויקט שייתן משמעות. הפרויקט שבחרנו היה באמת חיבור עם חיילים. הכרנו את העמותה ובחרנו לתת להם הפעם אור ושמחה בחג החנוכה. הכוונה שלנו היא בעצם לארוז היום דמי חנוכה לחיילים, מארז ממתקים שכל חייל שיקבל יהיה לו כיף ליהנות, ובאמצעות החיילים שמאומצים על ידי העמותה הם יוכלו לקבל כמובן את המארזים הללו וגם לחלק אותם יחד לחיילים ביחידות שלהם. אני מאמינה שהקשר בין הדור המבוגר לדור הצעיר, זאת בעצם ההמשכיות של המדינה. תמיד אנחנו נוהגים לארח חיילים במסיבות ובאירועים, ואני מאוד מקווה שהקשר עם העמותה רק יתעצם ונמשיך לעשות הרבה הרבה פעילויות משותפות. כן, איך קיבלו את הרעיון דיירי בית גיל הזהב? הדיירים נענו בשמחה. הדיירים בהחלט בהחלט מאמינים שיש להם מה לומר ומה לתרום לאנשים הצעירים. אם אנחנו מלווים את זה בדמי חנוכה, שזה מנהג ישן שאולי אפילו קצת עבר מן העולם, אני חושבת שאנחנו מחזירים את החיוך גם למבוגרים, וכמובן שמעניקים את השי ואת השמחה לצעירים. הם גם יפגשו אלה את אלה בהמשך? בוודאי, אנחנו הזמנו את חיילי העמותה ואת הנציגים וגם חיילים נוספים להדלקת נר ראשון של חנוכה. הכוונה שלנו היא כמובן באירוע החגיגי הזה להעניק את כל מארזי השי שאנחנו מכינים. אני מניחה שיהיו לנו למעלה מ-100 מארזים כאלה, ואנחנו נוכל לשמח הרבה מאוד חיילים במהלך החג. יוסי שילוני, דפנה בר דוד, ישר כוח על כל הפעילות הברוכה והמקסימה הזאת, והמון המון תודה. תודה רבה. תודה רבה וחנוכה שמח לכולם. להמשך פורה לכולם. כן, ירבו.